לא ראיתי את הפרטיה, מעצבנת שבאנו לכאן, וזה לא באתי. וואו! אני לומדת לך. שלום אילן. חזרתי לרבי מה יש לך? יאיו! אם אתה קום איתו בבוקר, תעשה לו קפה. שלמה, תחזיק אותו! שלמה! שלמה! ברו! פה יש סלט עשיר של סבתא עליזה, הפיצות שלה, היפות, האישיות, אלה לביבות תירס. טיטי, בתנור יש שבלול גבינה, פה יש אצבעות גבינה שמעל אני שמה עליהם דבש. רגע, אני רוצה לצלם להם. פה יש דג סלמון, פה זה פשטידת ברוקולי, ופה עשיתי רביולי רוזה. ומשפחה החמודה שלי, כולם פה, חג שמח. היה היום. חיפש אותך מקום הזה שעה שבדיבה, אתה רוצה ממני. אתה רואה אתם בדיוק משפחת אלימלך, מתעוררים כולכם ב4 בבוקר. מה נעשה כפרה? סבתא, אני רוצה חיוך שאני רואה את כל השיניים. וואו, איזה תותבות. אני מרגישה שלילי לא התחברה לסופלה. אני מבטיחה לך שבראש השנה אני לא אשתמש עם כלים אחד פעמים. תחתים אותה, למה לא? מספר תעודת זהות. איפה אני יודעת אותו? שב בשקט אתה. רוצה להכניס אותי לבית סוהר? הוא לא מחייב אותה עכשיו. את מתחייבת? מתחייבת. מתחייבת? מתחייבת. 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 יאללה, מחוסנת. שנה טובה לכולם, ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים. אלויה
עכשיו זה סרטון. אוי צ'ו, חיים שלי, אני מתה עליך. איך שאתה בא מהבסיס, בא לסבתא עליזה לראות אותה. חיים שלי. נהנית? מה הכי אהבת? מה הכי במיוחד? במיוחד שחקנים מקסימים. נו אכול אמא יציאה משם. ואכול כפי יכולתך. אמא, מה לך? שמש חמה, אור אהבה, רגש וחום ותקווה, ידענו